העונה מהכפר השיתופי יד חנה. יש לך רגל אדום בבית? בוודאי. עדיתי. They want to see the red flag. Yeah. דגל אדום, ניסה בבום, כיפה, היום, לדפוק את המונגנים. אני מרדנית גם. מממנת, גם. I have temperament. זה עדיתי עדה, לפעמים אנחנו רבות. ואיפה היא באה? הודו. אינדיה? כן, אינדיה. עדיתי, you can get me cigarettes. No bless. בסטיגרה של הקיבוץ, לא? כן, יש לי תיאוריה שהקורונה לא אוהבת ניקוטין. לא? לא. ניסיתי להפסיק, הייתי עצבנית וכעסתי על כולם. את חושבת שאת הקומוניסטית האחרונה בישראל? לא. הרעיון הקומוניסטי חי. שיפור תנאי החיים של בני האדם. המדוכאים. לבריאות. עוד שבעה? מה? שבעה לחדשות. טוב, תודה רבה. בלה בלה בלה. שמי פנינה פיילר, בת 97, סיניור, הכי מבוגרת בקיבוץ. קודם כל סיבוב אחרי השיעור. אחרי עכשיו? הסיבוב שיהיה רבע שעה. יאללה, אני חיה ביד חנה, שהיה פעם קיבוץ, עכשיו זה יישוב קהילתי שיתופי. You don't want to wear suit? לא, יד חנה נחשבה מצורעים. ציונות וקומוניזם זה היה תרתי דסתרי. סותר אחד את השני. גם הייתה תמונה של סטלין בחדר. בסדר, שואו. פה האמינו בסטלין? בהחלט. איפה האוטו פה? שמה. אני אבוא. אני אלך עד לצומת. הסמטה הזאת נבנתה בשביל המבוגרים שיסדו את הקיבוץ. זה היו הבתים המפוארים ביותר. רגע. לא. זה קשה לי לעלות. היי. ואם אפשר, אל תראו את זה. מה, אתה קושי? כן. זה אסור. אנשים אוהבים לסגור את העיניים. אני חושב שיש שם הרבה יותר פתיחות. לא שופטים. כן? אוקיי. אז פה היה גם חדר אוכל וגם בית תרבות. עכשיו זה בית העם וההוא נוער. הייתי אחות אחראית על המרפאה שהייתה לנו פה. ויש הרבה ילדים שאני עזרתי לאימהות שלהם בלידה שהם כבר סבים. כמה ילדים? 2. בן ובת. הבן שלי הוא בשוודיה, אסור לו לבוא לארץ מפני שהוא טרוריסט. הוא השתתף במשטים לעזה. איך זה להיות אמא של בן טרוריסט? אל תקרא לו טרוריסט. בצחוק. במרכאות כפולות ומכופלות. פה זה טול כרם. מולנו. תגידי, הקיבוץ השתנה? אני אומרת לך, אני לא מכירה את המקומות אפילו. קיבלנו מתנחלים מחומש. כל השבוע. כן? אז הסכימו שתהיה הפרטה. מה הרגשת שהפריטו את הקיבוץ? לא טוב. הייתה פה כמעט מהפכה על זה שהתחילו טלוויזיה בבתים. אמרו, זה לא קיבוצי, זה בורגני. הרעיון הקפיטליסטי הורס את האנשים. זה עושה את הבן אדם חד-ממדי. אין לו זמן לתרבות, אין לו זמן לתיאטרון. הוא צריך לעבוד לפרנס משפחה. התגעגעת הרבה? אמא, כל האנשים שאלה. לא לכולם במידה שווה. היו אנשים שאני מאוד רציתי להיפגש איתם ולהיות איתם, והיו אנשים שעשיתי סיבוב גדול לא לראות אותם. גם. עכשיו אני מגיע לסיגריה. בובה, בובלי. כמה זמן לא ראית אותו? 10 שנים. 10 שנים לא ראית את הבן? אני רואה אותו, פה, במכשיר. הוא כתב מכתב, ואני כתבתי גם,
אמא שלי בת 97, אני לא יודע כמה זמן יש לי עוד לראות אותה. זה יכול לקרות הלילה. כן, זה ניצה. אתה מאמנת כושר? כן. פלדנקרייס. אז יש לך איזה טיפ מגיל 97? לא, אין לי שום טיפים. אני לא נזהרת מכולסטרול, אני אוהבת חמאה, סובבת אצל בית החזה. אני אוהבת גם לשתות ברנדי, קוניאק. אני כבר לא הייתי אצל הרופאה 2 בטוח. תשמע, איזה טיפים מעולים נתת לאריכות ימים? לעשן, לשתות, לאכול מה שרוצים, ולא ללכת לרופאים. בכמויות לא גדולות. אני סובבת כפות הרגליים. עשי את זה מהקרסול. על הקומוניסטית אחת הוותיקות, לא? אם לא אולי אני אחיסטינה. קומוניזם יכול לעבוד או לא יכול לעבוד? לפי צ'ה גווארה, אבל נהיה ריאליסטים, נשאף לבלתי אפשרי. למלחמה את 8 שעות עבודה. לא עובדים 8 שעות, בלילה מטלטלים, צריך לברר. אתה יודע, במקצוע שלך גם. כל הזמן עובדים. זה לא נקרא חיים. נערה אליך. אנחנו צריכים לעבוד 9 שעות ביום. חייבים, לפי זה ניצול. תעשו הפגנה, תגידו, אנחנו בעד 8 שעות עבודה וזהו. לך, עבדים וזרע.